הרב אליהו מרב הוא אביו של סמל יוסף כהן, בן 19, שנפל בפיגוע הבוקר. הרשה לנו קודם כל להשתתף באבלכם הכבד. תודה, תודה. כבד, כבד נורא. יוסי היה בן הצעיר של אשתך ושלך. כן, יוסי, יוסי הנשמה יפה ותאורה. הוא עשה שליחות. שלחנו אותו באהבה גדולה. כשהודנו ביום שישי האחרון, אנחנו יושבים בסעודת שבת וכל אחד מודה על משהו. אז מה יוסי הודה? יוסי הודה, אני אומר ככה. אני מודה לקדוש ברוך הוא שיש לי את הזכות להגן על עם ישראל. זה הנשמה הזאת. הוא לא ידע מה הוא אומר. זה המילים האחרונות שלו כאן בבית. אני מודה לשם שנתן לי את הזכות להגן על עם ישראל בגופי. הוא לא ידע מה שהוא אמר. עכשיו אנחנו יודעים ומבינים כולנו. יוסי היה נשמה טהורה. ילד של מסירות נפש. ילד שרק רצה לעזור מאז שהוא ילד קטן. והשם לקח אותו. הוא שירת בנחל... צריך המון התחזקות, צריך המון התחזקות. יוסי שירת, הוא שירת בנצח בנחל החרדי, יהודה. נכון? בנצח יהודה. עד כמה הוא שיתף אתכם במה שעובר עליו? נצח יהודה. יוסי הילד קרוב ויקר ואהוב. אנחנו היינו גאים בו, הוא היה גאה בנו. שלחנו אותו באהבה מתוך תחושה עמוקה של שליחות. כיוון שאנחנו מאמינים שעם ישראל זה דבר אחד. אנחנו מאמינים שאנחנו מוכרחים כולם יחד, כל אחד במקומו, לעזור ולתת. זה, על זה גדלנו. גדלנו כך, אני גדלתי בקיבוץ השומר הצעיר בתלפה. זה הערכים שקיבלתי, זה ערכים נצחיים של אהבת אדם, אהבת בריאות. זה ערכים נצחיים שלא יזוזו, שום פוליטיקה לא תזיז את זה, את הרוח היהודית האמיתית. חבל שהשכול מחבר בינינו. אולי נזכה פעם שהאהבה תחבר בינינו? יש מצב? הלוואי. הלוואי. אתה עצמך שרתת בצהל אחרי מלחמת יום הכיפורים, חזרת בתשובה. שרתתי בצהל, נכון. חזרתי בתשובה אחרי מלחמת כיפור, נכון, בהחלט. אני כבר 45 שנה אצל החרדים, אבל את יודעת, אני ישראלי. אני תוצר של משבר בחברה הישראלית החילונית, כפי שאת מבינה. אנחנו מכירים סיפורים אחרים של חיילים... מצאתי את ביתי. כן. אנחנו מכירים סיפורים של חיילים חרדים אחרים שהסביבה הקרובה שלהם לא מקבלת אותם, את ההחלטה שלהם להתגייס. זה ממש לא היה המקרה של יוסי ושלכם, נכון? צר לי על כך. זה בפירוש לא היה המקרה. צר לי על כך. אני מבין שכל אחד צריך לחיות באמונתו ועל פי ערכיו. אבל הכבוד חייב להישמר. הכבוד ההדדי חייב להישמר. מוכרים לשים סוף לשנאה הזאת. פשוט אי אפשר כך לחיות. אי אפשר לבנות בית, אי אפשר לבנות מדינה בצורה כזאת. מעבר לכל הוויכוחים, למה אתה רוצה להיפגש בשכול ובצער ולומר אנחנו אחים, אנחנו אחים? בואו ניפגש בשמחות. הכאב הוא גדול מאוד, קשה לדבר. אתה יכול לספר לנו עוד דבר אחד על יוסי? יוסי היה בחור ישראלי, חרדי, לב זהב, לתפארת עם ישראל ממש. יוסי רצה להיות רופא שיניים, רצה לגמור את הצבא ולהמשיך לתת בתור רופא שיניים. ועכשיו הוא למעלה שם, שומר לנו. הרב אליהו מרב, המקום ינחם אתכם. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם גם כן.